פיגוע דאעש ב-22 במרץ 2024. התקפת דאעש ב-22 במרץ 2024 הותירה את העולם בהלם. זהו סיפור של אומץ וקהילה שנאבקת בפחד ובאפלה. בלב האירוע, גיבורים רבים קמו לתת יד. מתנדבים, צוותי חירום ואנשי קהילה התאחדו בשעת מצוקה. ההתקפה שודרה ברחבי העולם, מעוררת תגובות ותמיכה בינלאומית. מדינות רבות שילכו סיוע והציעו מקלט לנפגעים. כיצד מתמודדת קהילה עם אסון כזה? התשובה, באמצעות התאחדות, תקווה ואהבה. כוח הרוח האנושית מנצח את האפלה. הסיפורים שנשמעו מהשטח מראים העוצמה ונחישות. נשים, גברים וילדים שבחרו לעמוד חזק ולא להיכנע. על אף החורבן והאובדן נראות גם נקודות אור. קהילות שנבנות מחדש, אהבה שמתחזקת ותקווה שאינה נכחדת. במבט לעתיד, נשאלת השאלה איך למנוע טרגדיות כאלו. התשובה נמצאת בשיתוף פעולה גלובלי ובחינוך לשלום וסובלנות.